על מה אתה עוצר אותו? انت قادر فيها على المستوطني والخط هذا ممنوع بحضرك مرة واحدة معيش مزح انا بحضرك مرة واحدة تخرج لسه كل القطيع بتراجعوا لورا متاح ليوت بو مرة ثانية تطلع معي على الجيب خلصنا انت بو شوم تاف انت بو شوم دفارة شوفوا هو امور لك غير العروض انا يلتفت على زارك غير لروعي تصون ايش لو بديك ثلاث دقائق يمو لو خزر العروض عم يقول لك دام الناس بالرواية شيني بيعملوا יש לך צו שאסור להיות פה? מעלם, שלוש דקות מעק, ובריקון ש... יש לך צו שאסור להיות פה? רד, תטלע מעל על הג'יפ. כמלון, תג'יש, רוח לרד. יש לך צו שאסור להיות פה? יש לך צו שאסור להיות פה? ובריקון ינון תטלע מעל על הג'יפ טוב. יש לך צו שאסור להיות פה? למה אתה מגרש את האנשים מהאדמה שלהם? יש צו? תראה לנו צו, אנחנו נצא מפה. אתם מפחיד, ענן. ענן? היוע. معك ترى شايف الواد وين الابيض غاد الشباب مع الابيض لا 10 امتار لغاد معك لحد غاد ترى بعطيك بدون 5 دقائق ايش لك تصاف هات 5 دقائق ده بلاقي كل هذا الغنم هون تطلع معي على الجيب 4 دقائق ايش له لا ما انت مجرش هتم بليز ايش لك تصاف ايش لك تصاف ايش له 4 دقائق على سمح ما انت عمرت ده على سمح ما انت عمرت ده انت عمرت ده يا ام الشخور יש לו עוד שתי דקות לשחור. באיזה סמכות אתה אומר את זה? חבר'ה, אני לא מתייחס לאף אחד, גם לא מדבר עם אף אחד. אתה חורג מהסמכות שלך. אתה חורג מהסמכות, אין לך סמכות. אתה לא יכול להוציא אנשים מהצטח, אין... אני חכה, אני עוד ארבע דקות כולו בטלה מהג'י. אתה לא יכול להוציא אנשים מפה, זה קרקע פלסטינית פרטית, זה הפרנסה של האנשים פה, מהראייה, ואתה לא תוציא אותם מכאן. אתה אחראי על הבחור שם, עוד כמה דקות. עלם, דקקטן. אין לך שום סמכות, אין צו, אין כלום. טוב, אז יאללה, בסורה. אין לך צו. אותו אתם מעמיסים עוד כמה דקות אם הוא נשאר אותו דבר. תחף, עם השחור, יש לו עוד דקה מהרגע שאמרתי לו. הוא עולה לג'יפ. אתה שם לב שאני לא מתייחס אליך? אני שם לב שאני לא מתייחס אליי. אתה שואל אותי שאלות. אם אני שואל בן אדם שאלה פעם, פעם, לא עונה לי. לא, אבל אתה חייב לענות. אם אתה בתפקיד פה, בטח שאתה חייב לענות. חייב לענות, יש אנשים... אין לך שום סמכות לגרש את האנשים מהאדמה שלהם, ואתה מגרש את האנשים מהאדמה שלהם. אני לא מגרש אף אחד, אני מבקש ואני עושה סדר. אני חושב שאתה בלגן זה אתה. אני לא עושה שום בלגן. אתה יודע טוב טוב, ואתה אמרת את זה בעצמך שאנחנו עושים סדר פה. אתם עושים סדר פה? אנחנו שומרים על החוק, ואנחנו יודעים לעשות את זה בצורה הכי טובה שאפשר. איזה חוק? איזה חוק? יש על סמך מה? איזה חוק? איזה חוק? על סמך מה? על סמך מה גירשת עכשיו את האנשים מהאדמה שלהם? אני לא אח שלך. על סמך מה אתה גירשת את האנשים מהאדמה שלהם? חבר'ה, יאללה. על סמך מה גירשת את האנשים מהאדמה שלהם? אני יכול להבין? יאללה. עלה לכחול. אני מבין עברית. תסביר לו אותו דבר, כמו שאמרתי. תן לו כמה דקות, הזדמנות. עד לוואדי. כולם לוואדי. אף אחד לא נמצא לו בערוץ או כלום. כולם חוזרים שם לכיפה. יש לו בדיוק כמה דקות, אותו דבר, גם שים לי אותו על הג'יפ. הוא עבר הרבה זמן והוא מקטין ראש. אותו תעמיס, השחור הוא מתחיל להדליק אותי. כן, כן, איפה שהכחול שם, לא טוב לי בעין. לא טוב לך בעין, אה? עזוב, עזוב, אני כבר שולט בזה, זרוק את המפגוע. אחד מהרועים עובר אותך, ישר תוריד אותו לסיור, תעמיס אותו. תצלם לי אותך, לא מצלם משך. תצלם לי אותך, ביי, פעם. תראה לי את השחור הזה. תלם, תלם לי את הקשר, תצלם את השחור קודם, תלם, תצלם אותו, תן לי לסחור את הדמות. אחמד, צילמנו אותך. מה? סוורתק. לש. לש. ולבעד מרה ולכי קרוני, דפית לה מהי. ממש טרור, אה? טרור.